סדרה חדשה בערוץ הווידאו שלי, בפעם העיר קרקוב. ממה מתפרנסת הקהילה היהודית של קרקוב? תתפלאו, גם מתעשיית מין. חלק ראשון, תעשיית המין המשגשגת של קרקוב, והקשר שלה לקהילה היהודית. מתחילים עכשיו, פתיח וקדימה. היום אנחנו מתחילים סדרה חדשה, סדרה שעוסקת בעיר קרקוב ובקהילה היהודית שבה, ואני הולך לחשוף אתכם לכמה וכמה סיפורים שאני בטוח שתופתעו. אז בואו נתחיל בראשון. האם הקהילה היהודית של קרקוב מתפרנסת מתעשיית זנות ומין? וואו. איזה שאלה? התשובה בגוף השאלה. לקהילה היהודית בקרקוב יש נכסים רבים. אה, לא רבים, אלא רבים רבים. לא רבים רבים, אלא רבים רבים מאוד. בתי כנסת, מבני קהילה, מקוואות, בתי ספר, חיידרים, מגרשים, בנייני מגורים. יש להם מכל הבא ליד. אה, הנכסים האלה הושבו לקהילה. אה, היו שייכים לקהילה לפני המלחמה, לקהילה היהודית שהייתה קהילה ענקית של עשרות אלפי יהודים שהיו מפוצלים, היו מחולקים לכל מיני קהילות של חסידים וקהילות שגם קהילה רפורמית וכן הלאה וכן הלאה. ומכיוון שבקרקוב יש רק קהילה יהודית אחת, תכף נדבר עליה בהמשך, הם הושבו לקהילה, לאותה קהילה יהודית בטענה שהיו שייכים קודם לקהילות היהודיות. בהמשך אני אספר לכם על נכסים נוספים בהמשך הסדרה, כמו כמה בתי כנסת מעניינים ובתי כנסת של הרמה, אבל הפעם אנחנו פותחים במשהו עסיסי, תעשיית המין העסיסית של קרקוב, ואיך יהודי קרקוב עושים מזה גם כסף. אז בשכונת קז'ימיש הידועה, איפה שרוב יהודי קרקוב היו מתגוררים, ברחוב סקווינסקה 2, עומד לו בניין. בניין שהיה אחד ממבני הקהילה היהודית של קרקוב. בבניין הזה פעלו תנועות נוער עקיבא ועזרא, היה שם ארכיון של הקהילה היהודית, היו שם ארגוני צדקה שעזרו למסכנים, עזרו לנכים, היה גם אולם אירועים גדול ומפואר ששרת את הקהילה. מי שהסתובב ברחוב שהוא רחוב תמים למדי, יראה מחוץ לבניין שני שלטים. השלט הראשון הוא שלט של העירייה, שהוא בעצם מספר לנו שזה בניין הקהילה היהודית, והסימול של המשולשים הכחולים שאתם רואים אומר שהבניין נמצא תחת הגנת, הגנת של המשרד להגנת אנדרטאות בפולין, זה הממונה על הגנת אנדרטאות בפולין, והמבנה הזה הוא נמצא ברשימה והוא אחד מהם. השלט השני, הוא מנציח את חברי הקהילה היהודית בקרקוב, שנקראו החלוץ הלוחם. זו מחתרת מאוד קטנה שפעלה נגד הגרמנים בקרקוב, בראשם עמד אהרון ליבסקינד, שהוא גם התאבד שמא ייפול בשבי הגרמנים, וימסור מידע על חבריו במסגרת מבצע ציגנריה בדצמבר 1942. אלא שכיום, באופן לא מפתיע, הופתעתי, אני חייב להגיד, אבל אחר כך ההפתעה מאוד פרחה לה. הבניין הזה, שבבעלות הקהילה היהודית של קרקוב, משמש לתעשיית המין, מסיבות חשק, אירועי זימה וכל מה שאתם חושבים, ואם אתם חושבים, אז תכפילו כפל וגם תכפילו כפליים. בבניין הזה ישנו מועדון, למועדון קוראים סצנה ברלין. צנע ברלין משלם כסף, שכירות, מדי חודש, לאלנה יעקובוביץ' ואביה, תדאוש אבא ובת שהשתלטו על הקהילה, על הקהילה היהודית של קרקוב ועל נכסיה. הם סוחרים ברכוש היהודי כאילו היה שלהם. וזו בעצם, בעצם המציאות בקרקוב. ובואו, אני משתף אתכם עם איזשהו וידאו שצילמתי בסתר, בחורה שעמדה בכניסה, שבדיוק הגיעה לעבוד, והיא מספרת לי, What is this here? What is this? Um, is the oh, I know. There is something for oh, the. Is, uh, right now. Okay. What, what is this? Ah, this is not today, not tonight. So, if you want to buy tickets, you can. And this is belong to the festival. Yes. The, um, the Placo festival. Yes. Jewish festival? כן. אז מה זה אומר, Jewish, Jewish? The actors? It's a מה היא מספרת? היא מספרת שיש לרגל הפסטיבל היהודי בקרקוב, יש להם אירוע מיוחד, אירוע של שחקנים בשם בטי קיו, כנראה שזו שחקנית ידועה בפולין, והיא עושה מופע פרובוקטיבי ששם המופע הוא Jews, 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 יהודים, יהודים, יהודים. אני מראה לכם את הכרזה של המופע, והמופע הזה משחק כל השבוע במהלך אירועי הפסטיבל היהודי בקרקוב. אתם מבינים, הפסטיבל היהודי בקרקוב שכבר מזמן איבד את הזהות שלו, לא עלינו. תראו לאן אנחנו מתדרדרים. ונראה לי שלא צריך הרבה כדי שהאנטישמיות בפולין גם תרים את הראש, ולא במקרה השבוע ברחובות קרקוב נתקלתי בגרפיטי הזה, אתם מבינים? כלב עם פאות וכיפה על הראש, ואיך קוראים ליהודי הזה? חייד מחמד מסוג יהודי. וזה מאוד מצער. גם מופע ששם ללעג את היהודים, מופע פרובוקטיבי, גם הוא מתקיים במקום שיש בו תעשיית ההזימה של קרקוב, ובחוץ יש שלט שהמבנה הוא מבנה היסטורי, והוא שייך לקהילה היהודית בקרקוב. אז אני פניתי להלנה במכתב, ושאלתי שלוש שאלות, ואני אגיד לכם מה השאלות, ובואו תראו. אז שאלה ראשונה הייתה אם המבנה אכן שייך לקהילה היהודית בקרקוב. אני יודע אגב שהמבנה אכן שייך לקהילה היהודית בקרקוב, כי אפשר להוציא את המידע הזה, הוא זמין, ו... אבל שתענה הגברת. השאלה השנייה הייתה האם מקבלים שכר דירה עבור, מהמועדון, ממועדון סצנת ברלין, וכמה הם מקבלים שכר דירה. אני מבטיח לכם ש... אם הם לא היו משלמים, מאחרים אפילו ביום אחד. אתה יודע שהאבא ואלנה הבת היו מעיפים את הסוחרים בלי למצמץ, אה, אם היו מעכבים תשלום אחד אפילו במקרה. ושאלתי שאלה שלישית, האם הקהילה היהודית מקדמת את פעילות המועדון הזה? אה, לא יודע, אולי הם מחפשים כסף, אולי... אה, זה דרך שלמועדון תהיה הכנסה וככה הם יוכלו לקבל שכר דירה. אלנה לא תענה, אני לא חושב שהיא תענה לי. אני גם, אני חושב שהיא צריכה לענות, אבל לא נראה לי שהיא תענה. כל מה שקשור לקהילה היהודית בקרקוב ונכסיה והכנסותיה הם כמעט סוד, כמו הסוד האטום של מדינה אחת במזרח התיכון. אבל ברור לכל עכשיו שהקהילה היהודית עושה קופה נאה מתעשיית המין והזימה של קרקוב, ולזה אנחנו קוראים פרנסתם של יהודים. אם אתם, אם יש לכם שורשים בקרקוב, אם אתם צאצאים של הרמה, של המגלה העמוקות, של המאור והשמש, של הרבנים הגדולים של קרקוב, אתם, או אם אתם סתם יהודים, אתם רשאים להזדעזע יחד איתי. נראה לי שיש גבול לחוצפה של הזה המצח האלה שלקחו על עצמם רכוש, שבחיים לא היו משיגים ובחיים לא היו מקבלים בכוחות עצמם, ונראה לי שיש גבול למה שהתעשייה הזאת בקהילה היהודית בקרקוב מסוגלת לעשות. אתם יכולים להביע מחאה, אתם יכולים לשלוח להם הודעות. דעתי, גבול, הקו, הקו האדום כבר נחצה מזמן, ואנחנו רק בחלק הראשון. של הסדרת הקהילה היהודית של קרקוב. אז יש לי פה הודעות, ומישהו מחפש אותי, ואני כבר רואה גם מי, אז להשתמע בינתיים, נתראה בהמשך.